אנחנו רוצים לעבור עכשיו לזמן כנסת עם ליטל שמש. שלום ליטל. שלום יונתן, גם כאן בכנסת חם, חם מאוד. אפשר לומר עומס חום כבד לקראת ההכרעה. אנחנו מתחילים. אחר הצהריים טובים לכם, אנחנו כאן ממשכן הכנסת, נמצא איתי דני סימן, מנכ"ל התנועה למשילות ודמוקרטיה, אתה הולך ללוות אותי כל השידור הזה, לשעבר גם ראש לשכת העיתונות הממשלתית, סמנכ"ל למשרד ההסברה, ועוד המון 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 תפקידים, תפקידים חשובים שעשית. אנחנו ביום דרמטי כאן בכנסת, למעשה בנימין נתניהו ראש הממשלה אתמול במסיבת העיתונאים מודיע, אני הולך לקבל את הצעת הפשרה של חבר הכנסת האוזר לדחיית אישור חוק התקציב, וכבר עכשיו בדקות האחרונות, בכירים בליכוד משחררים הודעות, כחול לבן מנסים להתחמק מההכרעה הזו, מההחלטה הזו. כן, אנחנו מגיעים לסיטואציה שהיא בכלל לא צריכה להיות דרמטית. ראש הממשלה קיבל את הפשרה הזו. כולם יודעים שאנחנו נמצאים בעיצומה של משבר. משבר של הקורונה, זו לא בדיחה, זה לא טעות. יש פה סיטואציה באמת רצינית. במקום שיגלו אחריות לאומית, וישימו הצידה את המחלקות, וראש הממשלה עושה כמיטב יכולתו בעניין הזה, ממשיכים לראות את הפוליטיקה הקטנה שממשיכה לשחק. גם אם אנחנו לא רוצים להתקרב למערכת בחירות רביעית תוך שנה פלוס, גוררים אותנו לשם. מי יודע מה יהיה? השאלה היא מי גורר את מי? הליכוד כחול לבן, כחול לבן את הליכוד, כמה זמן הקונסטלציה הזו של ממשלה לא מתפקדת תוכל להמשיך? כי גם הדחיית חוק התקציב הזאת תיתן לנו עוד מרווח נשימה של פלוס מינוס 3 חודשים, ואז שוב אפשר, נוכל למצוא אותנו בבחירות. כמו שאומרים, 3 חודשים, מי יודע מה יהיה, בעוד 90 יום, 100 יום, עוד הרבה יכול להשתנות עד אז. כרגע אנחנו יודעים שאנחנו מחכים לקראת החורף, לראות מהי התוצאה של המחלה הזאת שמסובבת. כן. הליכוד היא מפלגה מסודרת. כשראש הממשלה קובע משהו, אנשים מתייצבים אחריו, אז אין עניין שהליכוד מנסה, ונתניהו לא אומר את זה סתם. יש מפלגות אחרות שיש להם אינטרסים אחרים, הם חלקיקים של מפלגות שרצו בבחירות הקודמות. כן. יש לכל אחד שם את האינטרסים, זה עשוי לשנות את מהלך הדברים הערב. לדעתי, דרך אגב, גם לא בדרך שהם חושבים, זה דווקא ישחק לטובת ראש הממשלה בסופו של דבר. אוקיי, אז בואו באמת נצרף אלינו לשיחה את חברת הכנסת אסנת מרק. שלום, אחר הצהריים טובים לך. אחר הצהריים טובים. בואי ספרי לנו לאן זה הולך, האם הצעת הפשרה הזו של חבר הכנסת האוזר תעבור באמת בקריאה שנייה או שלישית, או שאנחנו בחצות נמצא את עצמנו שוב במערכת בחירות רביעית בשנה וחצי. תראי, ליטל, מה שקרה פה בחודש האחרון זה שניסו לספר לכל מדינת ישראל שראש הממשלה הוא זה שרוצה לגרור אותנו לבחירות מכל מיני גחמות אישיות שלו. והיום אנחנו מבינים בשעה 16:00, אנחנו מבינים שמי שרוצה לגרור את מדינת ישראל לבחירות זה רק כחול לבן. רק לפני, במוצאי שבת, כחול לבן אמרו שהם מקבלים את ההצעה של האוזר. והנה הגענו למה שנקרא עוד כמה שעות שעת השין, ואנחנו רואים את הנסיגה שלהם. ראש הממשלה... באמת רואים את הנסיגה שלהם? אנחנו ככה מבינים. בשעות האחרונות אנחנו מבינים שיש נסיגה מההסכמות ומהחוק של האוזר. אין לי מושג. כחול לבן, יש שם איזה דינמיקה פנימית שמדברת ביניהם על מלחמות ירושה, והמלחמות ירושה האלה כנראה בין גנץ לבין אשכנזי, ואשכנזי בכל כוחו מנסה לעצור כל פשרה, וזה כנראה בגלל שהוא רוצה להחליף את אשכנזי. מה את אומרת? שגבי אשכנזי הוא זה ששם רגליים לבני גנץ, כי הוא לא רוצה שבני גנץ יהיה ראש ממשלה? כן. אשכנזי לא רוצה שבני גנץ יהיה ראש ממשלה. אשכנזי עושה בימים האחרונים כל תרגיל אפשרי על מנת למנוע את הפשרה של האוזר. ואני שואלת למה? הרי לראש הממשלה, ולך אני אומרת ליטל, יש לראש הממשלה סקרים מצוינים שהוא יכול להקים פה ממשלת ימין מצוינת. אנחנו לא שם. ראש הממשלה לא שם. מהסיבה היחידה, הוא רואה היום את טובת מדינת ישראל ברמה הכלכלית, ברמה הבריאותית, ובמקום ש3 מיליארד שקל ירדו לטמיון בשביל
עוד בחירות, אנחנו רוצים להוריד אותם לציבור. אז אני חייבת, חברת הכנסת מרק, לשאול אותך שאלה אחרת, כי את אומרת, טובת ישראל לפני הכל, מגפת הקורונה, אנחנו רואים שכבר 3 שבועות לא מתקיימת ישיבת ממשלה, הממשלה הזו לא מסכימה על שום דבר, אז איך תוכלו להבטיח לאזרחים, לצופים שצופים בנו עכשיו, בדיוק, ששלושת החודשים הקרובים ייראו אחרת? זה בדיוק מה שביקש אתמול ראש הממשלה, ואמר, אנחנו לא רוצים פה לנהל ממשלה בתוך ממשלה. תהיו, בוגרים תהיו, אחראים, אנחנו מבינים שאין לכם ניסיון, אז בואו, יש פה אנשים, יש פה מפלגה שמובילה, הליכוד הוא מפלגה שיש בה המון המון ניסיון, ראש הממשלה יש לו המון ניסיון, אנחנו ראינו לאן ראש הממשלה הביא את מדינת ישראל בעשור האחרון, בואו, תקחו את הניסיון הזה, ואל תשתמשו בשטיקים הקטנים האלה, ותגררו את כל מדינת ישראל לכאוס. יכול להיות שחלק מהבעיה היא שיש באמת וקום באופוזיציה, נכון? מי שנגד הליכוד, כבר המון שנים, אין להם מנהיג אחד ראוי, וכל פעם הם כמו גרביים, הם מחליפים שם את ההנהגה אני שלהם. אני מסכימה איתך. זה יוצר מצב שכל דלים גבר, וכל אחד פה מנסה למצב את עצמו, כדי להיות ראש ממשלה אחר כך. אבל מהצד השני הוקמה ממשלת האחדות הזו, כשחצי מהעם בחר בבני גנץ, והייתה איזושהי החלטה לשבת לממשלת פיוס בגלל הקורונה. ליטל, היום... עם גנץ ואשכנזי, ובכלל כחול לבן, אני מצפה גם מחברי הכנסת והשרים שלו, להתעשת, אם הם לא ייקחו פה אחריות, אני אומרת לך, כל זה יבוא על הראש שלהם. כי עובדה, כמה שהם תדרכו במהלך כל החודש, שראש הממשלה מונע ממניעים אישיים, אנחנו היום מבינים שמי שמונע ממניעים אישיים זה כנראה גנץ ואשכנזי. אני חושבת שהשאלה הנשאלת היא מה בקצה רוצה ראש הממשלה בנימין נתניהו. כי בקצה... מה שהוא רוצה זה מה שיכריע לאן הולכים. הרי ראינו בשבועות האחרונים את קולות הבחירות, את ראש הממשלה בשוק מחנה יהודה, רעיונות התקשורת, כל הזמן בקצה ראש שאולי הולכים לבחירות. ליטל, ראש הממשלה דיבר אתמול ברחל ביתך הקטנה, ואמר בצורה ברורה, אני מקבל את ההצעה של אוזר, במוצאי שבת הם קיבלו את ההצעה של אוזר, הכל בסדר, ראש הממשלה לא רוצה בחירות, ואם ראש הממשלה אומר את זה בפיו, אני מאמינה לראש הממשלה, ואני יודעת את זה מידיעה אישית שראש הממשלה לא רוצה אז בחירות. אז מה הייתה התהלכות הזו בשוק מחנה יהודה? סוג של תחזיקו אותי, לא, ממש לא תחזיקו אותי. לאיים לכחול לבן, אני לא מפחד בחירות? לא, ההתהלכות הזאת היא לא רק בשוק מחנה יהודה, וגם בעסקים נוספים. ראש הממשלה מבין את המצוקה של העסקים הקטנים ושל העצמאים במדינת ישראל, ורוצה גם לחוש את השטח, מותר לו. דרך אגב, זה כשהאופוזיציה יוצאים לשטח, והתפקיד שלהם זה להחליף את הממשלה. האבסורד שמתרחש פה זה שאנשים בתוך הממשלה מנסים להפיל את הממשלה כדי ללכת לבחירות. זה, אני לא חושב שזה קרה לאורך שנים. נכון. חוץ מכשהיו ממשלות כאלה שלא תמיד הסכימו ביניהם, תמיד היו מי שחתרו תחת, בלי להזכיר שמות כרגע, היו חתרנים שניסו להפיל ממשלות גם בעבר. כן, וזה לא הצליח להם דרך אגב. כשאנחנו מדברים על תחיית התקציב, בהנחה בהצעת החוק הזו של האוזר תעבור, אנחנו מדברים על תחיית התקציב עד ה-23 בדצמבר. מה מבטיח לנו שאז אנחנו לא נלך שוב קודם כל, אנחנו, קודם כל, בהצעה הזו אנחנו מביאים את זה עכשיו למצב ששנת הלימודים תיפתח כסדרה. יעוברו תקציבים לפרויקט אילה, לתנועות הנוער. כל כך פרויקטים חשובים, חברתיים, שאנחנו נלחמנו עליהם עכשיו בוועדות ואמרנו, למה? בגלל, אם אנחנו הולכים לבחירות, זה לא יקרה. אנחנו מרוויחים קודם כל את זה, ובנוסף, זה זמן, 3 חודשים במדינת ישראל, זה המון זמן, כפי שאמר פה חברי, ואני אומרת, יש אפשרות עכשיו להקים פה, אם כחול לבן יסכילו לא לפעול בתוך ממשלה, בתוך ממשלה, אני אומרת לך שהממשלה הזו יכולה להגיע להישגים מצוינים. דרך אגב, גם מילה טובה לחברי כנסת והשרים מכחול לבן, הרבה מהם מתמקדים בעבודה שניצבת בפניהם, עושים עבודה יוצאת מן הכלל, יש שם כמה אנשים בתוך המפלגה שמערערים את הכל עבור כולנו. זה לא רק העניין הזה של נכון. רוצים הליכוד או לא רוצים. כן. יש פה משימות לבצע, והרבה מהם כן נרתמו למשימות. התחכנות הזאת צריכה להיפסק, וכל ההיעלמויות מהמליאה, וכן נכנסים ולא נכנסים, ומרימים אמברקס ולא מורידים. תראו את עם ישראל, תראו את מדינת ישראל. אני חושבת שכמו שראש הממשלה רואה את עם ישראל ואת מדינת ישראל, זה מה שצריך לעמוד לנגד עינינו. כן, ובואו לא נשכח שהסיכום הזה עוד תלוי בבגץ, ומה בגץ החליט על הצעת החוק הזו. טוב, גם... אנחנו יודעים, מדינת בגץ, בסדר. חברת הכנסת אסנת מרק, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. תודה.
עכשיו אנחנו רוצים להתעדכן בעניינים הביטחוניים. כאמור, עוד יום מתוח בדרום, למעלה מ-10 שריפות כתוצאה מבלוני תבערה שמפריחים שם ארגון חמאס. ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. קובי, אנחנו עם העדכון שלך. ליטל, ומתחרדורים על מצוק הכיבורים מכיוון רצועת עזה לשטח ישראל. מי שאמרת, 10 בלונים האלה, גם לא נכנסת וגם בלוני תבירה. שניים מתבצעים בשבשה האחרונה, אחד בלון שהיה מחובר בצפור בלון בפתקן נפת, עוד בפתקן נפת סף מפונצנט במועצה האזורית סטות נקים, גרמו לשריפות. ובסופו של דבר, השריפות הן קטנות, חוץ מאשר אחת, אבל בהחלט המשך השיגורים, למרות לידה העסקה בחלק השיגורים בביטחון, הם מסבירים את זה בכך שישנה איזושהי דילמה, האם להמשיך בצפון, למרות הבקשות המצריות והאמריקאיות, או שמה לרדת כמינון יותר נמוך, באשר לעובדה שביום רביעי הקרוב, מוחרתיים, אמור להיכנס השליח הקטרי, ולהיכנס עם מזוודות הכסף הקטרי. לכן גם מסבירים את זה בצהל, מערכת הביטחון, את הירידה הזאת בחמות השיגורים, וגם באיכות השיגורים, עד כמה זה יהיה משמעותי, צריך להמתין ולראות עוד לפחות יממה או שתיים. בכל מקרה, גם הלילה תוקפים את עושה חיל האוויר, יעדים של החמאס ומשגרים אזהרות ברורות לכיוון החמאס. כן, שבאיזשהו מקום קובי חמאס נתון בעצם ללחץ משולש, אפשר להגיד, גם לחץ מצד הקטרים בעניין הזרמת הכסף, גם לחץ מצד שליח האום למזרח התיכון מלדנו, וגם לחץ פנימי בתוך הרצועה. כלומר, יש להם בעיות חשמל, אין הזרמת דלקים, חמאס נמצא כרגע עם הגב אל הקיר. לא, התחיל את הנושא של החשמל, שכפי שאמרת, וזה לא רק דלקים, כי לאזרח הפשוט שם, ברגע שיש לו 4 שעות או 6 שעות חשמל ביממה, אם אמצע הקיץ, קחי אותנו שעה בלי מזגן היום, וקחי את האזדתים בלי 16 שעות של מזגן, או חשמל בכלל לאפות, לבשל, סך הכל אנחנו נמצאים גם בעיצומה של תקופת החופשה הגדולה, גם בקרב תלמידי בתי הספר השונים ברצועת עזה, כלומר מיליון תלמידים שמסתובבים להם ברחובות, הלחץ הזה גובר על ארגון החמאס, אבל זה לא רק החמאס, כפי שאמרת, גם הג'יהאד האיסלאמי, שחלק גדול, חלק ניכר מהשיגורים שייכים אליו ולארגונים הסוררים, אז חמאס הודיע בצהריים שהוא יפסיק את שיגור הבלונים, אפילו ישאיר את האנשים שלו, את הלוחמים שלו, את המחבלים מבחינתנו, על קווי הגבול, קווי הרצועה, כדי למנוע מהמחבלים את השיגורים הללו. לא תמיד זה עולה בידו, אבל עצם העובדה שזה יורד כרגע מ-50 פחות או יותר, 48 שיגורים אתמול, לכדי 10 נכון לעכשיו ל-4:20, יכולה להיות המציאות הזאת שתלך ותרד. אולי ביום שישי הקרוב נוכל להגיד שהאירוע הזה, הסבר הזה לפחות, או ימי הלחימה הללו כפי שאוהבים לקרוא לבצל, הם מאחורינו. כן, ובינתיים בתווך נמצאים תושבי הדרום ששוב מוצאים את עצמם בעוד סבב הסלמה. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. דני סימן, אתה נשאר כאן איתי לאורך כל השידור. הפסקה קצרה, אנחנו כאן בכנסת, מיד חוזרים. זמן כנסת, אחר הצהריים טובים, אנחנו חזרנו, אנחנו כאן ממשכן הכנסת, אוטוטו נתעסק בכל העניינים הפוליטיים והפרשנויות, ויהיו כאן גם חברי כנסת שיגיעו אלינו לעמדה, אבל לפני כן עניין מרגיז במיוחד, דוח חדש של ארגון NGO מוניטור חושף, האיחוד האירופי אישר במהלך 2019 7 מענקים בהיקף של כמעט 12 מיליון יורו למענקים בירושלים, תחת הכותרת חיזוק הזהות הפלסטינית של העיר, ומצטרף לנו עכשיו איתי ראובני מארגון NGO מוניטור. איתי, שלום. שלום, מה שלומך? אני בסדר גמור. מה אלו הנתונים השערורייתיים האלו? תסביר לנו במה מדובר. טוב, אז כפי שאנחנו יודעים, האירופאים עדיין רצים בכל הכוח רק כדי לקבוע עובדות בשטח, בין אם זה בשטחי C, בין אם זה בזירה הבינלאומית, וכמובן בירושלים.
אנחנו כמו כל שנה מנתחים את המענקים שלהם בארגונים לא ממשלתיים, והשנה מצאנו משהו מאוד מעניין, מאמץ גדול מאוד, ייחודי מסוגו בעולם, לשמר את הזהות הפלסטינית של ירושלים, של המקומות הקדושים, רק לנצרות ולאסלאם, היהודים בחוץ, וככה בעצם לקדם את האפשרות שירושלים תהיה הבירה של המדינה הפלסטינית העתידית. כל זה מכספי משלמי המיסים האירופאים? כל זה מכספי משלמי המיסים, אני אגיד משהו יותר מזה. הלכנו ובדקנו 38, כמעט 39 אלף מענקים שהאיחוד האירופי הביא בכל העולם. הלכנו לכל אזורי הסכסוך, לכל האזורים עם הסכסוכים הבין-דתיים. אין שום מענק שמדבר על שימור מורשת תרבותית ודתית, אלא אם כן מדברים על הפלסטינים. בדקנו בקוסובו ובווייטנאם ובבורמה ובאוקראינה, שום דבר. הכל מתנקז לסכסוך הערבי-ישראלי. זה פשוט חסר תקדים, ואתם מתכננים לשלוח את הדוח הזה לאיחוד האירופי, לממשלות אירופה, לאן הנתונים הכל כך מתמיהים הללו הולכים? זהו, ספציפית במקרה הזה, הדוח הוא, אנחנו לא יודעים עם מי באמת יש לעבוד באירופה בהקשר הזה, כי זה באמת נראה שמישהו באירופה לקח החלטה, והחלטה הזאת עברה באופן יחסית שקוף, המענקים האלה נמצאים אצלהם באתר, אנחנו כן מנסים לעבוד אל מול גורמים בממשלת ישראל ואל מול חברי פרלמנט אירופאים שלהם אנחנו הולכים להדגיש את העובדה שמדובר במשהו מאוד ייחודי, כנראה גם בהפרה של כל מיני נורמות דיפלומטיות כאלה ואחרות. אנחנו הולכים להעלות שאלה מאוד בסיסית, איך יכול להיות שאירופה תומכת רק בצד אחד, אפילו ברמה הדתית? הם לא רק שהם לא תומכים במקומות הקדושים היהודים, או שלא מוכנים לשמר אותם, אלא גם הם אומרים, אנחנו שומרים על הנוצרים והמוסלמים בירושלים, מפני הישראלים, שזה נקודה מאוד קריטית שאנחנו הולכים להעביר לחבר פרלמנט אירופאי. כשבעצם, כשאתה רואה את הנתונים האלה, ואתה אומר לצלך, ממה זה נובע? מהאנטישמיות? מהעובדה שהם לא רוצים שליהודים תהיה ריבונות על מדינת ישראל? איך אתה מסביר את זה? תראי, אירופה במשך ב-20 שנה האחרונות, זה הפך להיות כמעט כמו סוג של דת, של אמונה שלמה, שרק הסכם, פתרון של שתי המדינות, הוא זה שיביא לשלום. הם מושקעים בזה, יש תעשייה אדירה. כל המענקים האלה הולכים לארגונים לא ממשלתיים פה במזרח ירושלים, חלקם מאוד בעייתיים. הם באמת מאמינים שזה מה שיביא לפתרון, זה דבר אחד. דבר שני, יש מוטיב של אנטישמיות, יש מוטיב של אנטי-ציונות, של הסתכלות אידיאולוגית מאוד מאוד צרה לאיפה זכותם של היהודים להיות ואיפה לא. ותוסיפי לזה גם את הנושא הגיאופוליטי, שבעצם אירופה רוצה דריסת רגל, היא רואה שההשפעה שלה בחברה הישראלית וגם הפלסטינית יורדת, היא רוצה להפעיל את העוצמה שלה הכלכלית כדי לקבוע עובדות בשטח. כל כך, כל כך מכעיס, איתי ראובני, NGO מוניטור, תודה רבה לך על השיחה הזו, ותודה גם על הנתונים הכל כך חשובים הללו שאתם מביאים, תודה רבה. בבקשה, שיהיה ערב טוב. כן, אולי עוד התייחסות שלך, דני, היית במשך שנים רבות סמנכ"ל משרד ההסברה, התעסקת בתכנים האנטישמיים הללו, במימון האירופי הזה של, של עמותות כאלה ואחרות שמקדמות את הנרטיב הפלסטיני. מה אתה חושב על הנתונים המכעיסים האלו? 12, כמעט 12 מיליון יורו למענקים במזרח ירושלים. זה לא מפתיע. אנחנו חיים בעידן שאנשים חושבים שהכל החיים זה מסתובבים סביבנו. אמר החכם באדם, קהלת, מה שהיה הוא שיהיה ואין חדש תחת השמש. הנוצרים באירופה לא רצו שתהיה פה שליטה יהודית על המקומות הקדושים, והם משקיעים בדיוק בדבר הזה לשמור על הערכים שלהם משלמים לפלסטינים. אף אחד מהם לא חושב לעשות את זה בבית לחם, למשל, ששם הם הניסו את הנוצרים מתוך העיר אחרי 2000 שנה שהיו שם נוצרים. כן. את זה לא מטריד אותם. מטריד אותם שהיהודים ישלטו בזה. אני יכול להגיד לך שיותר מכך, העיתונאים שממומנים, אותם ערוצים ממלכתיים של צרפת, של גרמניה, של אנגליה, הם גם כן פעלו נגד אינטרס
האינטרסים של מדינת ישראל. רק לפני 20 שנה כשפרצה פה האינטיפאדה, מלחמת אוסלו, הם ידעו לפגוע באינטרסים של מדינת ישראל. אז שום דבר לא חדש בדברים האלה. כן, והגיע הזמן שישראל גם תעמוד על הרגליים האחוריות וגם תתקוף בחזרה ולא תחשוש מזה. אבל בואו נעבור לעניינים פוליטיים. בכל זאת אנחנו פה ברחבה במשכן הכנסת. מצטרף אלינו היועץ האסטרטגי ארי גלהר. גלהר, שלום. אלן, אלן, תשמע, 7.5 שעות לאחור. להכרעה, מה שנקרא, הספירה לאחור החלה. האם כחול לבן תסכים להצעת הפשרה הזו של חבר הכנסת האוזר? אנחנו שומעים עכשיו בכירים בליכוד מתחילים לשלוח מסרים לעיתונאים ולהגיד להם שכחול לבן ככל הנראה לא יסכימו להצעת הפשרה. לאן זה הולך להערכתך? אז תראי, קודם כל אני לא חושב שלכחול לבן יש ברירה. זאת אומרת, כולנו מבינים ש... בעצם אחד העוגנים שלפחות בכחול לבן התייחסו אליהם ככה ציבורית כאלה, כמה שמחזיק אותם, זה עובדה שאם נתניהו בעצם מפרק משהו, אז הוא לא הולך לבחירות כראש ממשלה. עכשיו, מה שקרה פה זה בעצם נקודת יציאה של נתניהו. הוא סידר לעצמו נקודת יציאה שהוא לא צריך להתחייב בה על כלום, כי אם הם רוצים, בואו תפרקו. הרי אין להם את האומץ ללכת לפרק. מה זה את האומץ? הם לא, זה שיקול, זו התאבדות. ולכן מפה גם, את יודעת, כולם דיברו אתמול שנתניהו בעצם בא והודיע את ההודעה כמעט לערוץ 20, אפרופו אתמול, אז כאילו, ולא לבני, ולא לגנץ והיתר. כי הסיפור פשוט, הוא לא אמור להודיע להם. הדיון הוא לא בינם לבין נתניהו. אבל נראה שלאורך כל הדרך אין באמת התקשרות בינם לבין כחול לבן. כלומר, הוא לא הודיע להם על ההסכם עם איחוד האמירויות, ולא התקיימה ישיבת ממשלה כבר 3 שבועות. ונשאלת השאלה, האם אנחנו דוחים, אם הממשלה דוחה את מועד התקציב לעוד 120 יום, מה מבטיח לנו שבעוד 3 חודשים לא נהיה שוב? קודם כל, לא מבטיח לנו כלום. הסיבה, אם רגע שנייה אחת לחזור למה שאמרת על ההודעה אתמול של נתניהו, אז עזבי את זה שהוא לא שיתף איתם פעולה. גם אתמול ההודעה שהוא מקבל, הוא לא מודיע להם. והתשובה היא שהוא לא צריך להודיע להם, הוא צריך להודיע לציבור, כי הדדליין הוא היום בלילה, ולכן, וכולם רואים לבד מה קורה, אז הוא אפילו לא צריך אותם. אגב, גם ראש הממשלה נתניהו בעצמו אמר, גם ברעיון שהוא קיים עם ערוץ 20, שהממשלה הזו לא מצליחה לתפקד. נכון, עכשיו יש עוד תרגיל, שבלי לדעת, אבל מן הסתם עובדים עליו, לא התעניינתי, אבל מן הסתם גם, הוא התחנת יציאה הכי טובה של נתניהו. וזה אם כחול לבן תתנגד, הסיכוי לצורך העניין, אם כחול לבן תלך עם ראש בקיר, יכול להיות שהדבר הזה יביא את אוזר ואנדל ואלה שאולי לא כזה רוצים ללכת, תלוי איפה, גם בנט לא ברור פה עדיין, אבל גם אולי יכול למשוך אותם פנימה. Okay. ולכן, אני חושב שמבחינת הליכוד, יש לו רק מה להרוויח תיאורטית במשחק הזה, והוא כבר הרוויח בגדול את הנקודות של התקציב של החד שנתי, את יודעת שבנו על זה כל כך הרבה תיאורטית, הרוויח כרטיס יציאה גם בעוד 120 יום, גם במרץ, okay. ויש לו את התיקונית, גם את הקפאת מינוי בכירים, שזה משהו נכון. שכזה, וגם דנים כרגע, וגם התקנות ממשלה, שיהיה מעניין לראות בסוף... שעושה רושם, אגב, שאין הסכמות בין כחול לבן לליכוד נכון, על... נכון, והוא גם לא צריך לתת להם, הוא לקח להם פעם אחת, אמר להם, תנו לי 5 דקות, שר, אני צריך פה, ואחרי זה נסדר את זה, ומאז זה נשאר, ועם הרוב הזה, הוא יכול לעשות כל דבר שהוא רוצה, כי כרגע, אם כרגע זה המצב שהיה, ההסכם כאילו, כן. הוא כבר הוקפה, אין באמת הסכם, כי זו היריבות שבעצם הם גררו עליה, ועכשיו נתניהו החזיר לעצמו את הכוח או חלק מהכוח. שאלתי את זה קודם, ואני שואל אותך, האם העובדה שאין באמת מנהיג, יש וקום הנהגה בצד שמאל של המפה הפוליטית בארץ, יוצר מצב שכל מיני אנשים יש להם כן אינטרס לצאת לבחירות כרגע, כי אולי המפלגה לא תצליח, אבל הם יצליחו למצב את עצמם כאלטרנטיבה, אם לא מיידית, עוד 2, עוד 3 שנים. אז האמת שאני שמעתי אותך, שמעתי את זה גם קודם, ואני חייב להגיד שאני לגמרי מתחבר לזה, כי אני חושב שזה, הדבר הזה מלמד על זה שאין תרבות ארגונית של איזושהי כברת דרך משמעותית של מנהיג לעשות שם. זאת אומרת, בצורך העניין הליכוד, אז מעבר לה, אתה יודע, לפריימריז ולכל התהליכים האלה, אנחנו רואים אנשים שנמצאים הרבה זמן על הגלגל, עם תהליכי עד לתת... אני אגיד לך יותר מזה, ראש הממשלה החליפי אומר בראיון לטלוויזיה, לפעמים אני אומר לאשתי שאני לא רוצה ללכת לבית הספר, שזאת בעיה חמורה פי כמה, כי כשהשמאל מרגיש שהמנהיג שלו לא עם סכין בין השיניים ולא עובד קשה כדי להיות ראש ממשלה, כאן יש בעיה. אני דווקא לא הייתה לי בעיה, סליחה שזה, לא הייתה לי בעיה עם ההצהרה הזאת. זה בפעם הראשונה ראיתי שהבן אדם באמת מבין לקראת מה הוא הולך. 30 שנה עבדתי במשרד ראש הממשלה, ראיתי המון חילופים מתקופת שמיר עד לנתניהו, וראיתי, הדבר שהכי הדהים אותי היה לראות את חילופי הגברה, כשראשי ממשלה התחלפו, אריק שרון נכנס, מתחלף שם עם ברק,
הפנים של מי שנכנס זחוח והולך לנצח את הבחירות, נכנס, שעתיים לאחר מכן יוצא, כשהאדם כבר ראש ממשלה, והפנים שלו מלבינות, שהוא מבין את המשקל על הכתפיים שלו באותו רגע. אז מה אתה אומר, שבני גנץ לא באמת רוצה להיות ראש ממשלה? אני חושב שהוא לא רוצה, אני בטוח שהוא רוצה, ודרך אגב, אני יוצא צנחנים, הוא היה מפקד, אני מכבד אותו מאוד, אבל אני חושב שכאן הוא הבין שהוא עוד לא בנוי לתפקיד הזה, יכול להיות בהמשך, אבל התפקיד הזה צריך להיבנות. גם נתניהו, בפעם הראשונה, כשהוא נכנס כראש ממשלה, לא היה מוצלח כמו שהוא היום. העניין הוא שכשהוא משדר שהוא לא בנוי, אז ראינו מה קורה. יאיר לפיד גם רוצה את התפקיד, גבי אשכנזי גם רוצה את התפקיד, אתה לא יכול לשדר חולשה. תראי, מדברים על אייזנקוט כרגע, גם כן. אייזנקוט, נכון. נכון, תראי, צריך, למען האמת, היינו אומרים את זה לטובת גנץ, אם הוא היה מספיק יותר ברור. זאת אומרת, היינו אומרים לזכותו את העובדה שהוא לא מרגיש באותו רגע להיות בשל לתפקיד, מה שאחרים שהזכרתי את שמותיהם כן מרגישים. הבעיה שהוא איכשהו כאילו לא תמיד סגור לנו רגע, את יודעת, כצופים, כמי שעוקבים אחרי השחקן, שהוא באמת רוצה לתת את הגול, שהוא באמת רוצה להתאבד על זה, שהוא מוכן גם לתת ספרינט אחורה, כאילו זה לא עולה משם מההתנהלות שלו עד כה. אז מצד אחד זה חכם, כי הוא באמת מבין את המשמעויות. מצד שני, הוא גם צריך לזכור מהמקום שלו, הוא כנראה תמיד גם בסוף הוא, נגיד גם בסיטואציה עכשיו, הוא פתוח בחזיתות מול אשכנזי ומול ניסן קורן, מה ששמענו את חברת הכנסת אוסנת מארק. נתניהו נטרל אותו מיש עתיד, אז ונטרל אותו זה, ותמיד אין לו שקט. והדבר הכי נורא שנתניהו עשה לו, הוא לא רק נטרל אותו מיש עתיד, הוא נטרל אותו מציבור הבוחרים, כי ביום שבני גנץ הפר את הבטחת הבחירות והלך עם נתניהו, הוא איבד למעשה את הכוח שלו בקרב מצביעי השמאל שמתאבים את נתניהו, שמוכנים להצביע לכל בן אדם, רק שזה לא יהיה נתניהו. וזה הנזק, אני חושבת, הכי משמעותי שבני גנץ עשה לעצמו במערכת הבחירות הזו. אבל שאלה אחרת שאני רוצה לשאול אותך, מההיבט שנפתלי בנט, עובר כוח מאוד גדול בסקרים, אתה חושב שראש הממשלה נתניהו מרגיש שהוא עשה טעות, שהוא לא הכניס את בנט לממשלה הזו? וואו, תראי, צריך להגיד את זה ביושר, נתניהו, אנחנו מסתכלים רגע עכשיו, את יודעת, פתאום מסתכלים על נפתלי 19, כאשר לפני חודש הסתכלנו עליו 7, כמה, 6, וזה גם לא, לא עבר את אחוז, וזה גם לא בדיוק שלו. ופתאום אנחנו רואים אותו זה, אז אצלנו כאילו השינויים האלה, פתאום עכשיו הוא נראה לנו גדול בטירוף. מה שאני רוצה להגיד זה שבסוף נתניהו, המשחק הזה שלו מול בנט, העולה ויורד, הוא כבר מתקיים לאורך הרבה זמן. עכשיו גם כשבנט היה גדול, נתניהו שילם יותר, הוא שילם לו בחינוך ומשפטים ועוד זה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שמערכת היחסים שם היא כזו שבסוף מה שקובע ברגע האמת זה תג המחיר וכמה אתה שווה. אתה לא תקבל ממני ג'סטה, בדיוק. ולכן, אז אני לא יודע להגיד זה, אבל אני בטוח שהוא, אנחנו ראינו כבר אתמול שבמענה לערוץ 20 אז הוא דיבר על העובדה שהוא קורא לימינה להיכנס. תראי, ואם להגיד מילה על גנץ, על מה שאמרת, אפרופו מה שאמרת קודם, אז אני חושב שגנץ טעה בסוף בכל הזיגזוג הזה, אני לא יודע אם זה הוא או לא זה. גנץ באופן עקרוני לא יכל להתחבר, היה צריך להיבדל ממחאת בלפור, ומהסיבה הפשוטה, המחאה הזו נועדה להפיל ולמוטט את העץ שגנץ יושב עליו. וזה או שאתה אומר אמירה חד משמעית מול הדבר הזה ומתייצב ומציב, את יודעת, מציב משהו ממול, תבחרו, או שאתה נגרר לתוך הדבר הזה, ובדרך כלל שאתה נגרר זה יוצא בבושת פנים. אז אני לא יודע אם עוד לא סיימנו, אבל בינתיים גם היום זה לא נראה כזה מאיר פנים. כן, ימים יגידו לאן זה הולך, וכנראה שיש רק אדם אחד שיש לו את התשובה לזה. ארי גלהר, תודה רבה לך. תודה. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו לאולפן, לעדכון שלך, כתבנו הלל ביטון רוזן. הלל. כן, כן, שלום ליטל. אז באמת אנחנו נמצאים בתחילתה של דרמה פוליטית, ממש לפני דקות אחדות, כחול לבן משיבה להודעה של גורמים במפלגת הליכוד, ואומרת את הדברים הבאים. לנתניהו נותרו שעות ספורות להוכיח את הבטחתו מאמש של האומה למנוע בחירות בישראל. כל ניסיונות מחטף של הרגע האחרון של הליכוד באשר למינוי פרקליט מדינה או יועץ משפטי לממשלה יתקלו בחומה בצורה. אז כפי שאנחנו התקלנו ביישומון ערוץ 20 לפני יותר משעה, על כך שלמרות התחושות שהסיפור גמור והמשבר הקואליציוני מאחרינו, ממש לא. אנחנו הולכים לקראת קצת יותר משבע שעות מאוד דרמטיות. נכון לכרגע, בלוח זמנים של מליאת הכנסת עדיין לא מדובר על העברת חוק לדחיית הבחירות, לדחיית התקציב, וכפי שאנחנו רואים גם בכחול לבן וגם במפלגת הליכוד, החלו כבר
את הקרב התודעתי למעשה, אם המסע ומתן ביניהם יתפוצץ, שכרגע הוא אפילו לא מתקיים. אנחנו, כפי שאני אומר, הולכים לקראת שעות דרמטיות, שבסופן, אם הכנסת יתפזר ומדינת ישראל תלך לבחירות, אני לא ייפול מהכיסא. כן, תודה רבה לך, ליל, על העדכון הזה. אנחנו כאמור כאן במשכן הכנסת עם כל ההתפתחויות. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. זמן כנסת, אנחנו חזרנו ומצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת יוראי להב מיש עתיד. שלום, אחר הצהריים טובים. שלום ליטל. כאמור, היום דיון בוועדה על אותה אלימות משטרתית כלפי מפגינים, ואתה נכחת שם אתמול, נכון? בוא ספר לנו מה היה. הגיעו כל קציני המשטרה יחד עם שר לביטחון פנים אוחנה, מציגו את עיקרי הדברים שקרו גם ביום חמישי של פינוי המעל מבלפור, וגם במוצאי שבת התנהלות האלימה של המשטרה לקראת סיום ההפגנה. אני הייתי שם ביום חמישי בבלפור, זו לא הפעם הראשונה שהגעתי לשם, כדי לחזק את המפגינים. אני פוגש שם אנשים שכואב להם, שאכפת להם מעתיד המדינה, והם מגיעים לשם מכל חלקי הארץ, מכל חלקי החברה. הגעתי לשם, וכשהגעתי למעל עצמו, פתאום זיהיתי תכונה של שוטרים לכיוון המעל. ניגשו אליי, ביקשו ממני שני שוטרים לפנות אותי. כשסרבתי, אז הרימו אותי משני הצדדים שני שוטרים, והובילו אותי בכוח מחוץ למעל ואחרי המחסום המשטרתי. אמרתי מספר פעמים שאני חבר כנסת, וגם כל הסובבים אותי וגם בקריזה אמרו שאני חבר כנסת מיש עתיד ושיש לי חסינות פרלמנטרית. הם התעלמו. יאמר לזכות השוטרים, מפקד המרחב התקשר אליי להתנצל, אמר, הבטיח שיבוצע תחקיר. תראו, אני אמרתי בדיון עצמו, ואני גם אומר לכם פה עכשיו, אני חושב שצריך לצאת מתוך נקודת מוצא לדיון הזה על ההתנהלות של המשטרה, שאנחנו נמצאים במצב מורכב, במצב עניינים מורכב, שוטרי משטרת ישראל פועלים בסביבה לא פשוטה, ובסעד לחצים לא פשוט. אז מה באמת אתה אומר לאותן טענות של השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה, שאומר היום בוועדה, השוטרים צריכים לאכוף את החוק, לא יכולים לתת לאנשים להתהלך לאן שאסור להם, להפריע לתושבי השכונה, כלומר הם בסופו של דבר עושים את המוטל עליהם. אז זה בדיוק מה שאני אומר, אנחנו צריכים לצאת מתוך נקודת מוצא, שאנחנו צריכים להודות לאלפי השוטרים והשוטרות שמבצעים את התפקיד הקשה שלהם והמורכב שלהם יום יום, שעה שעה, בסביבה מורכבת. ויחד עם זאת, כשמתגלות תקלות, כשיש תקלות, כמו שלמשל שמפרים חסינות של חבר כנסת, או כשיש אלימות ברוטלית כנגד מפגינים, צריך תחקר את האירועים ולמצות את הדין עם מי שפעל שלא בסמכות. אני סומך על שוטרי, על המפקדים במשטרת ישראל, שהם יודעים לבצע את התחקירים האלה ושהם ימצו את זה תוך מילוי תפקידם המורכב של יישום החוק הישראלי. אני מוכרח להגיד, אני מופתע לטובה שלא רואים, במיוחד בימים המטורפים האלו, מישהו שמגלה את האחריות, כי פגעו בך. גם חבר כנסת, אנחנו מהתנועה למשילות ודמוקרטיה, כבר קמנו על הרגליים האחוריות, זה פגיעה ממשית במשילות. ואתה, הנה, אתה נפגעת, ובכל זאת אתה שומר על רמה, באמת, קוראים לזה ממלכתיות אצלנו, שהיא נדירה בימים אלו. ממלכתיות וגם הגינות. והגינות, וזה אחד הדברים שחסרים פה, ולכן כל הכבוד לך, קודם כל אני אומר את זה. הם שומרי ישראל. מדובר באלפי אנשים ונשים טובים וטובות שמבצעים את הפקודות שלהם כדי שאנחנו, אזרחי ישראל, וגם נבחרי הציבור, נוכל למלא את תפקידנו האזרחי והדמוקרטי. אבל אם אני יכולה לחדד את מה שאתה אומר, דני, שיש משהו נאצל בלא לקחת ישר את הפוזיציה ולהגיד, אני בצד של המפגינים, כי המפגינים האלה נגד בנימין נתניהו, ולכן אני אצא נגד המשטרה, אלא להגיד, יש כאן מורכבות, יש כאן מצב מורכב, ובאמת יאמר לנסות. אגב, לתוך הסיטואציה, קודם כל תודה רבה על הדברים, דני, ולתוך הסיטואציה הזאת, אני גם יכול להבין מדוע המשטרה רצתה אחרי הדיון היום, לפנות את באופן זמני את המעל, מאחר והיה מתוכננת הפגנה של הצד הנגדי. וגם לתומכי נתניהו יש זכות להפגין בעדו, כמו שיש. אני הגעתי להפגנות ביום חמישי, ולצד של השמאל, לא שאלו אותי שאלות, נכנסתי לצד של הימין, שאני דווקא תומך יותר בצד של הימין, עצרו ולא נתנו לי להיכנס. לא עשיתי נורמות, לא עשיתי בלגן. זה לא רלוונטי. הזכות להפגין היא זכות קדושה בדמוקרטיה הישראלית, היא שמורה לכל האזרחים, גם אם הם תומכים בראש הממשלה, וגם אם הם
מפגינים כנגדו, אני שייך... אתה לא מרגיש, אגב, שגובה להוות עכשיו עובר לכיוון המשטרה ולא בצדק? כלומר, שם לא צריך להיות, אלה שם לא צריכים להיות מופנים מהחצים כרגע? תראי, כרגע מה שבעיניי נכון לעשות, וגם הצעתי את זה למשטרה וגם למפגינים, היא להוריד את גובה להוות, להגיע לשיח משותף. אני חושב שהיכולת שלנו לקיים פה, מצד אחד שמירה על הזכות של המפגינים להפגין, מצד שני... לשמור על הסדר הציבורי באמצעות הידברות, באמצעות ההבנה של שני הצדדים, את המצוקות ואת האתגרים של שניהם, ללכת ולהידבר, להוריד את גובה הלהבות, כי הדבר הזה יוצר, מעמיק את הפילוג שקיים ממילא בחברה הישראלית, ועלינו כנבחרי ציבור וגם כמובילי מחאות, לוודא שגובה הלהבות יורד. חבר הכנסת יוראי להב, הלוואי ונשמע יותר קולות כמוך שקוראים לאיחוד ולפיוס. לא הכירו אותך עד עכשיו, אז כנראה שהיה שם משהו טוב בזה שיצרו את התעודה סביב. הנה, אני שמעתי משהו ואני באמת מסיר בפניך את כל משפט. נציגי ציבור שאנחנו רוצים... ממש ככה. רק אם אפשר עוד משפט, אנחנו היום מצביעים בכנסת על פשרה שהולכת להאריך את כל המצב התקוע שאנחנו נמצאים בו לעוד 120 יום. חלק מהבעיה שאנחנו רואים כרגע היא חוסר היציבות במשטרת ישראל. הכנסת מתבקשת לבקש הארכה של עוד 120 יום, זאת אומרת שעוד 120 יום לא יהיה מפכ"ל קבוע למדינת ישראל. זו מציאות שבעיניי בלתי נסבלת, ולכן אני הולך להתנגד להערכה הזאת. ישראל זקוקה לתקציב עכשיו, לא משנה מאיזה סוג, חד, דו, תלת, לא משנה מה, שהיושבים בממשלת ישראל יחליטו מה הם רוצים, יביאו לכנסת, וימנו את הבכירים, גם בפרקליטות, גם במשטרה, בכל מקום שבו נדרשות, הפקידים נדרשים לקבל החלטות משמעותיות. שכרגע נראה שאין הסכמה בין הניקוי לכחול לבן על כמעט אף סעיף. תמיד ככה במדינה הזו. חבר הכנסת יוראי להב, תודה רבה לך. תודה לכם, תענוג. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לביקור של מזכיר המדינה האמריקני מייק פומפאו, ומצטרף אלינו עכשיו קובי ברדה, מומחה לענייני ארצות הברית. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, ביקור מעניין מאוד של מזכיר המדינה פומפאו, שפוגש את ראש הממשלה נתניהו היום בצהריים. מכאן הוא ממשיך בטיסה ישירה לסודן, ממשיך אחר כך לעוד סיבוב באיחוד האמירויות, בבחריין. מה תוכל לספר לנו על הביקור הזה? טוב, בהסתמך בעיקר על המקורות הגלויים, אנחנו יודעים שמחודש פברואר השנה, כאשר ראש הממשלה נתניהו מבקר באוגנדה ועושה איזושהי פגישה שפעם ראשונה נחשפת לציבור עם ראש מועצת הריבונות של סודן, עבד אל פתח אל בורהאן, מתחיל איזשהו סוג של התחממות ביחסים. סודן מנסה מזה זמן לצאת מרשימת המדינות תומכות טרור. אגב, היא הייתה מדינה תומכת טרור, זאת אומרת, השיירות הקרקעיות שאיראן העבירו לעזה, שעל פי מקורות זרים, חיל האוויר הישראלי ביקר שם בסודן ודאג לנטרל אותם, אכן שימשו כאיזשהו סוג של מחסה לנושא הזה. מאוד מעניין... אנחנו יודעים, קובי, שנתניהו נפגש בחשאי בפברואר עם שליט סודן, באותו ביקור שהיה לו באוגנדה. נכון, נכון. ומה שאנחנו גם עוד יודעים, דבר נוסף, שמאז מתחילה התחממות, ובעצם בחודש מרץ חברת התעופה הברזילאית לטאם מקבלת אפשרות לטוס ישירות מעל סודן, זה מאפשר לקצר את הטיסה מישראל לברזיל בסדר גודל של שעתיים. והיום, אתר ערוץ 20, אני חייב להחמיא לסקופ, כי זה המקום היחיד שאני ראיתי את זה, שזה התפרסם, מפרסם שסודן עוצרת את אחד ממנהיגי החמאס בשטח שלה, ומתכננת לקראת סגירת כל הנציגות של חמאס. ככל הנראה, כל הסיפור הזה, הדברים האלה הם לא מקרים, הם קורים כנראה מתוך איזשהו כוונה, והיכולת של ראש הממשלה מצד אחד, הדלת הפתוחה שיש לו אצל הנשיא טראמפ, ומצד שני, הצוות של המסע ומתן, קושנר ופומפאו, שמנסים באמת להביא את עסקת המאה, ויותר ויותר הולך ונרקם לנגד עינינו המשתאות, אם הייתי יכול להגיד, עסקת מאה. אם אכן זה הסיפור, ופומפאו מעביר מסרים מנתניהו, הוא גם פוגש את גנץ ואת אשכנזי, ומעביר איזשהם מסרים לסודן, אולי עוד בימינו, לפני הבחירות, על מדשאות הבית הלבן, נזכה לראות איזשהו הסכם... שלום גדול, חלומי, כזה שאם היו שואלים לפני שנה או שנתיים, אנשים אמרו שזאת הזיה, לא פחות מזה.
בהחלט חזון אחרית הימים. אני רוצה להספיק ברשותך עוד נושא איתך, קובי. האם אנחנו בפני גל מחאות חדש בארצות הברית? ראינו את הסרטון שמשוחרר היום שם בארצות הברית של שוטרים יורים כמעט מטווח אפס באיזשהו עצור ממוצא אפרו-אמריקאי. אנחנו צופים גל חדש של מהומות ברחבי המדינה? אני חושש שכן. הבחור השם שלו זה ג'ייקוב בלק. מה שאנחנו רואים פה עכשיו זה 7 יריות בגב ששוטר יורה בו, 7. לא פחות, הוא עדיין חי אגב, זה סוג של נס בעיניי, אבל האיש עדיין חי אחרי 7 יריות האלה בגב. זה נעשה אגב בצורה מזעזעת, כאשר 3 הילדים שלו נמצאים ברכב. בעיירה, עיר לא גדולה במיוחד, סדר גודל של 100,000 איש בוויסקונסין, ואתמול בערב העיר הזאת מתפרקת לחלוטין. התמונות קשות מאוד, ממש קשות לצפייה, גם בשביל מי שרגיל ב-90 פלוס ימים של ההפגנות המטורפות בארצות הברית, הציתו כנסייה ומציתים, ויש תמונה מאוד מאוד קשה של ניידת משטרה, הנה אנחנו רואים עכשיו את התמונות, עם ניידת של השריף שעולה באש, התחושה היא שהגחלים האלה פשוט לא מפסיקות לבעור. התחושה שלי שאולי רק אחרי הבחירות זה יצליח להוריד להבות. אגב, אם תשימו לב, בשלט באופן די פרדוקסלי רשום עליו Black Lives Matter, והכל מסביב בוער. תמונות קשות מאוד. עכשיו לפנות בוקר עדיין בארצות הברית, אני מניח שהסייקל החדשותי היום מתעסק במאורעות אמש, ואני די חושב שיכול שאנחנו הולכים להסלמה בהקשר הזה. ארצות הברית בוערת, אין ספק. קובי ברדה, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה רבה, ערב טוב. ועכשיו מצטרף אלינו חבר הכנסת יבגני סובה, שלום. שלום איתן, ערב טוב. ערב טוב. אולי אתה תוכל לתת לנו את התחזית שלך לאן היום הזה הולך. יש לנו עוד 7 שעות עד חצות. תראה, אני סיימתי הפרשנות הפוליטית בינואר 2019, כשהצטרפתי לישראל ביתנו, ועברנו מאז 3 קמפיינים. אני אגיד ככה, רוב הסיכויים שכן הכנסת תקבל את התחייה, שאני חושב שזה ביזיון, כי בהיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל לא היה כזה דבר. תקציב זה משהו שלא רק מסמל נקודה מסוימת בחייה של הקואליציה, אלא גם למען התקציב מתפקדת קואליציה. ממשלה מסוגלת להעביר את התקציב, אז זה חוסר אמון כלפי הממשלה. לכן הטענה שלי, אני אחלק את הטענות גם לנתניהו וגם לבני גנץ. באופן כללי אני מבין שנתניהו חושב על המשפט שלו ולכן הוא עושה את מה שהוא עושה, אבל אני גם טוען שאחריות... או שבאמת אין הסכמות על כמעט שום דבר בין הליכוד לכחול לבן. אני, שוב, אני תכף נתייחס גם לזה, אבל הטענה... או כמו שנתניהו קורא לזה קואליציה בתוך קואליציה. לא, אני חושב שהטענה שלי דווקא לגנץ פה בעניין הזה, אני אמרתי לפני שבועיים בשידור אצלכם שגנץ לא יהיה ראש ממשלה. הנה, אני מוקלט פעם שנייה, גנץ לא יהיה, בני גנץ לא יהיה ראש ממשלה. לא לפי ההסכם, לא לפי המיצות הפוליטית, הוא פשוט לא יהיה ראש ממשלה. מה שהוא עשה אז עם ההפרה בוטה של ההבטחה של הבחירות, ומה שהוא עשה בהסכם, ומה שעושים היום, זה הוכחה לכך שאתה לא מסוגל לעמוד על העקרונות שלך, לא מסוגל להביא את התוצאה שאתה רוצה להביא, גם מול ראש ממשלה מכהן, והוא לא הצליח לעשות את זה, ולכן אני לא מתפלא שהיום כל הזמן מקפלים, ויכול להיות שלקראת הערב אנחנו נראה עוד קיפולים נוספים, למרות שכל צד יגיד שהוא לא יתקפל, ונתניהו יגיד, הוא עשה את כל הספין, ובסוף הוא יגיד שאני מנעתי בחירות, אנחנו כבר רגילים, לשנה וחצי כבר רגילים. אולי באמת באיזשהו מקום הממשלה הזאת באמת לא מצליחה ליישר קו, על כמעט שום נושא מהרגע שבו היא הוקמה, אולי באמת אין לה התכנות בשלב הזה. כי אין רצון, כי אם הולכים לממשלת אחדות, אז לפחות צריך ללמוד קצת היסטוריה פוליטית, מה היה פה בשנות ה-80. בשנות ה-80 היה לנו משבר ענק, משבר אינפלציה גדול, וממשלת אחדות כן טיפלה במשבר הזה. מה שראינו בשלושה חודשים, ואני לא רוצה חלילה לסכם פה את הממשלה, כי אני חושב שעדיין האפשרות של הליכה לבחירות היא גרועה יותר מאשר המשך הקיום של הממשלה. אני רוצה שהממשלה הזאת תתפקד, אני רוצה שהממשלה הזאת באמת תשמע בין היתר גם אותנו, כי אנחנו הצבענו עם הממשלה בהרבה מקרים. אנחנו אמרנו כל דבר טוב שאנחנו מציעים, תקשיבו, לא מקשיבים לאופוזיציה. לעומת זאת, כשקואליציה מציעה חוקים להצבעה, ב-95% מהמקרים אנחנו כאופוזיציה תומכים בחוקים האלה. כשאנחנו באים ואומרים, אין שום סיבה היום לדבר על אפשרות של הטסה לאומן 30,000 אנשים שיחזרו מאומן, אם בטוח יחזרו עם תחלואה גבוהה. דרך אגב, אני נולדתי בערך 80 קילומטר מאומן. זה לא שאני מכיר את המציאות היום, אבל זה סתם, זה מחזיר אותי לילדות.
לא, אין כזה דבר. זה תפקידה של הממשלה. הממשלה צריכה לבוא ולהגיד, חברים, עם כל הכבוד, זה נכון שיש לנו היסטוריה של 3,000 שנה, אבל השנה לא יטוסו לאומן. ומי שיכול לפתור את זה, זה שרת התחבורה מרגב. יכול פשוט לאסור את הדבר הזה. במקום זה, מה אנחנו שומעים? אנחנו שומעים ויכוחים בתוך הקבינט ולחצים פוליטיים וכו'. אז מתי אתם תגלו את האחריות כמפלגה ותצטרפו לממשלה הזאת? כמו שהמנהיג שלך אמר שהוא היה אמור לעשות לפני שנה. למה אתה חושב? אתה בא בביקורת לבני גנץ, שהוא הפר את ההבטחה לבוחרים. הרבה בוחרים הצביעו למפלגה שלכם כדי תצטרפו לימין ולליכוד. במקום זה הייתם מוכנים להצטרף לערבים. קצת תמוה בעיניי שיש לך את הביקורת הזאת, שאתם יכולים לפתור את הכל הברוך הזה ולהצטרף לממשלה. תגיד שמך? דני סימן. תראה, דני, קודם כל, הביקורת שלך הייתה רלוונטית בסבב הראשון, אולי. מה היית יכול להגיד בסבב הראשון? אני אישית נשלחתי על ידי אביגדור ליברמן לבית הנשיא מיד אחרי הבחירות שהמלצנו על נתניהו להרכיב את הממשלה, וכבר בבית הנשיא אז לפני שנה וארבעה חודשים אמרתי, זה שאנחנו ממליצים על נתניהו, זה לא אומר שאנחנו בכיס שלו ונכנסים לממשלה. אבל אחרי קמפיין של ספטמבר, ואחרי קמפיין של מרס, 2020, אין לך שום, סליחה שאני אומר לך ככה, אין לך שום זכות מוסרית לבוא ולטעון שהמצביעים שלנו רוצים את נתניהו כראש הממשלה. לא, הם לא רוצים את נתניהו ראש הממשלה. אני אגיד לך למה גם, דני. משום שהממשלה שרוצים, המצביעים שלנו, זה ממשלה ליברלית וציונית, נכון. שלא תלויה ברצונם של שתי המפלגות חרדיות, שכרגע מסובבים את נתניהו באצבע הקצרה. אז עוד יותר צריכים אותך. רגע, שנייה, אנחנו הצענו לא פעם. בוא נקים ממשלה ליברלית ציונית. על הממשלה הזאת, שהיא תרוכה במפלגות, באמת מפלגות כמו ליכוד, כמו כחול לבן, כמו ישראל ביתנו, נגדיר את קווי יסוד של כל הבעיות, כולל קורונה, ועל בסיס הקווי יסוד, אין לי בעיה שמפלגות החרדיות יצטרפו. אתה לא יכול לעשות ברית לפני הבחירות עם ש"ס, יהדות התורה. כן. אתה לא יכול לראות, תסתכל מה עושים היום. לקראת הערב יצביעו על דחיית תקציב שלמעשה זה שוחד בחירות לשתי המפלגות החרדיות. אני לא בא נגד החרדים, אני לא יוצא נגד החרדים. תבין, אני מאנשים שיודעים למצוא את הגשר, ואני גם יודע לכבד מסורת, ותאמין לי, גם הבת שלי לומדת במסגרת שובו. ולכן, ולכן זה רק מוכיח שאנחנו, שנייה לטל, חצי משפט, זה רק מוכיח שאנחנו לא נגד המסורת, נגד חרדים ונגד דת. אנחנו נגד הסקנות של החרדים, אנחנו נגד זה שהחרדים קובעים את הכיוון של הממשלה. וכשאני רואה שאין סיכוי, אני רואה שאין שום סיכוי שנתניהו ייפרד מהברית הזאת, ברית היסטורית. הוא קרא אתמול דוקטרין נתניהו, אני אומר, יש גם ברית היסטורית עם החרדים, שלדעתי פוגע באינטרס של המדינה. ולכן, לא, אני רק עונה לדני בשאלה, מדוע אנחנו לא מצטרפים. אין שום סיכוי שאנחנו נצטרף לממשלה צרה, שבה יש שליטה מוחלטת של החרדים. אם ראש הממשלה היום בא ואומר, היה אומר דבר כזה, שצריכה לקום ממשלה ציונית וליברלית, ויש על מה לדבר, ובואו ננהל מסע ומתן, יכול להיות שהיינו מתיישבים ומנהלים מסע ומתן. אבל זה לא יקרה, משום שהוא יודע שהוא משלם להם, וככה הוא מקפיד על הגרסה שלו. אבל גלים יותר נאמנות כלפיו. זה לא עניין של נאמנות. קודם כל, זה לא עניין... אני מסיים. זה לא עניין של נאמנות. זה עניין של... אתה צריך לעמוד גם על העקרונות שלך ועל ההבטחה שאתה נותן לבוחרים. נתנו הבטחה חד משמעית. אמרנו שניכנס רק לקואליציה ליברלית וציונית, ולא ניכנס למשל הצרה. זה הכל. חבר הכנסת יבגני סובה, תודה רבה לך. תודה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות ממש קצרה. מיד חוזרים. זמן כנסת, חזרנו, אנחנו כאן במשכן הכנסת, לצידי כל השעה הזו דני סימן, מנכ"ל התנועה למשילות ודמוקרטיה. אולי נדבר קצת על ארצות הברית ועל מה שקורה שם, על גובה הלהבות ששוב עולה. שוב אנחנו רואים עוד אלימות של שוטרים כלפי אחד העצורים, מה שקובי ברדה סיפר, אותו סרטון מזעזע, 7 יריות בגב לעיני הילדים שלו שיושבים שם ברכב. זה לא פועל לטובתו של דונלד טראמפ, שלא מצליח להרגיע קצת את השוטרים. אנחנו גם מכירים את האלימות הזו הרבה שנים שם בארצות הברית כלפי אפרו-אמריקנים. אגב, לא רק כלפיהם, בכלל אלימות של שוטרים. זה סוגיה אחת שהיא נכונה ויש שם בעיה ומנסים להתמודד איתה, אבל אני חושב שהבעיה שלנו היום שנכנסנו למצב, ויכול להיות שבגלל המדיה החברתית והנגישות שכל אחד היום יש לו מגפון שיכול להשמיע גם לכמה מאות ואלפי כן. אנשים, וזה יוצר מצב שחזרנו למעשה לתקופת ימי הביניים. זאת אומרת, אנחנו בהיסטוריה, המדינות הליברליות, הדמוקרטיות, עם שלטון מרכזי, קמו כדי להוציא את ההמון מתוך המשוואה. ואז יש מערכת משפט, ויש כן. מערכת משילותית, מסודרת, שאמורה להחליט, ולא שאנחנו שיושבים ורואים, ולא יודעים מה היה שם. יש לו את המצלמה, תהיה חקירה, יש מערכת משפט, יש מחש, כל אלה אמורים לוודא ולהגיד לנו מה קרה שם. לטוב או לרע, אנחנו יודעים.
יודעים שזה לא תמיד מושלם, כן. אבל יש מערכת. היום מה קורה? אנשים קופצים למסקנות. ובאיזשהו מקום זה גם משרת אותם להפגנות על הקורונה, והפגנות נגד דונלד טראמפ, וקצת כמו מה שאנחנו רואים כאן בהפגנות בבלפור. אבל אנחנו חייבים לסיים, כי השעה 5:00. דני סימן, היה תענוג לארח אותך כאן. תבוא אלינו יותר. תודה. אני בשמחה. רבה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם.